איך יכול לעמוד בן אדם? תיקחו את הבן אדם הכי חכם שיש בעולם, נגיד, הכי חכם שיש בעולם. מהו ליד? הרמב"ם, רש"י, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר, הנביאים הקדושים, משה רבנו, אברהם, יצחק ויעקב, מי שהעמידו עולם ומלואו, מי שעשו מופתים בכל העולם כולו, מי שהעמידו חמה, מי שעשו דברים שלא יאמנו, שזה רק עם קשר עם אלוקים, איך יבוא ליצן הכי חכם אפילו, ויעמוד ויזלזל בתורת ישראל? ולא רק תורת ישראל, אלא עליה מתבססים גם הנצרות וגם האסלאם. והם, אם מישהו מלגלג על התורה שלהם, או מישהו יבזה את מחמד או משהו, הם רוצחים, שוחטים, עושים דברים לא יאומן כי יסופר. ואנחנו, דת האמת, לא מסוגלים אפילו לעמוד במצח נחושה, לענות ולהשיב מתוך התורה הקדושה עם הוכחות מוצקות, כמו שעשינו במשך עשרות שנים. איך הצליחו לעשות אותנו, שכאילו אנחנו צריכים להצטדק ולהגיד, לא, זה לא הכוונה ככה, הכוונה ככה, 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 לא, זה אל תראה את זה ככה, זה ככה וככה וככה, ומחרטטים את כולם, ועושים כאילו פשרות וכל זה בשביל להרגיע, שזה לא ככה וככה וככה וככה. מה יש לנו להתבייש? לא הבנתי. רוב העולם מאמין, ומאמין בשטויות, ולא מפחד להגיד. יש אנשים מאמינים בבודה, הם יצרו אותו בעצמו, הם השקיעו את כל הזהב, הם משתחווים לזהב שלהם. זה נקרא אמונות תפלות, אבל אתה שיש לך מסורת, מופתים, אותות, אתה קיים, זה לא הגיוני שאתה קיים, הרי כל דור ודור רודפים אחרינו לכלותנו. גם הדור הזה, לא כל הדורות הקודמים רק, גם הדור הזה. כל הזמן איומים לחסל אותנו לגמרי בכל מקום שאנחנו נמצאים. איך אנחנו שורדים? איך כל העולם נלחם בכל העולם כולו, ואנחנו בתוך האי של המלחמות, ואנחנו יושבים בינתיים בשקט. איך? מי עושה את זה? מי אמר וסכסכתי מצרים במצרים? אז זאת אומרת, אנחנו רואים השגחה ברורה על העם היהודי במשך כל הדורות, וזה אי אפשר שמישהו יתחייב לאלפי שנים קדימה שהעם הזה יחיה, יתקיים ויביא לגאולה השלמה. והרבה מהגויים רק מהמבט הזה הכירו במעלת עם ישראל, ורבים מהם חזרו בתשובה. אדם איבד את הערך של עצמו, את הערך של משפחתו, של עברו, של ההיסטוריה שלו. על מה ולמה? מה קרה? מה רע? לשמור כמה מצוות? מה זה יזיק לך? שתהיה יותר מנומס, יותר הגון, יותר טוב. ואחרי זה באים מחלות, ייסורים, צרות, מכות, אובדן וכו', ואדם לא יודע על מה ולמה. מה זה אתה לא יודע על מה ולמה? אתה 100% עם השם. אתה מקיים את רצונו. אתה באת לפה בתור מי? למה באת? מה, לעמוד פה ולהסתלבט? ולהכחיש את הבורא? מה, אתה נמרוד הרשע? למה אתה עושה את זה? למה אתה לא ממשיך בדרך אבותיך? כוחה של ליצנות. אם תבדקו, אין לכם שום סיבה שבעולם לא להיות מחוברים לשם, כי ברגע שאתם כבר לא מוצאים מוצא, אתם מחפשים אותו בנרות. בנרות, הרופאים אומרים, אין מה לעשות, אין מה לעשות. נותרו כך וכך חודשים. ואז איפה אתם נמצאים? בחיפוש אחרי פתרונות רוחניים. למה לא הייתם מחוברים תמיד? ובמקום שאתם תחפשו, יבואו לחפש אצלכם את הישועה. למה? כי חשבתם שאתם חכמים, אתם מחוברים לליצנים, כי כולם צוחקים, כולם מבסוטים. מה, אני דתי? נהיה רציני? כן, תהיה רציני, מה? אני גם רציני, אבל אני צוחק, אז מה? מותר לצחוק, מישהו אומר שאסור לצחוק, אבל לצחוק על מה שמצחיק, וזה מצחיק של ליצנים, מצליחים לעבוד על כולם, ואין להם ראיות, ואין להם הוכחות, ואין להם כלום, רק ליצנות. למה אתה נגד שיער ארוך? מה יכול להיות בעיה עם זה, אם דוד המלך גם היה? אף אחד לא לוקח את הכסף לקבר וזה, אז למה אנחנו פה? זה השאלה.